היי נשים, מה קורה? אני מיכל מהערוץ מיכל אם, ואתם הגעתם לערוץ פאביוטי. היום אני בעצם מראה לכם מספר דרכים איך להישאר רעננה בקיץ, בנקייה, ולא מזיעה, ומריחה טוב, לשם שינוי. אלו בעצם המוצרים ההכרחיים שלי לקיץ, שאני חושבת שכדאי לכם להשתמש בהם. והדבר הראשון הוא בעצם מגבונים, מגבון, מגבון ועוד מגבון, זה לא מגבון, מגבון ועוד מגבון, זה מגבונים. יאמן ולומר אמן. טוב, זה לא קשור, אני אפסיק. אז מגבוני רענון, בעצם יש פה 15 מגבונים שהם נועדו בעצם לכיס קטן או לתיק קטן, פשוט לזרוק את זה ולשים את זה בפנים. פשוט שולפים מגבון, ואתם יודעים, אני אוהבת להשתמש בזה לפנים שלי, פשוט לנקות אותם מכל הזיעה ולהרגיש יותר רעננה. אני מאוד אוהבת את המגבונים האלה, הם מחברת iFresh ויש להם ריח ממש רענן, ואיך אני אסביר? ריח מתוק, ריח כזה שבא לך כל הזמן להריח, ו זה הריח. המוצר השני זה בעצם כלור דאודורנט, שלפי דעתי בקיץ יותר כדאי להשתמש בדאודורנט ספרי, ספרי גוף. זה מחברת בסט, וזה ל-24 שעות. יש לזה ריחות בסדר, כאילו לא הכי מתעלפת, אבל סך הכל זה אחלה פשוט לבית שחי וגם לכל הגוף, קצת על הבגדים וזה, ואתם ישר מריחים את זה חזק. ספרי הרבה יותר נוח בקיץ לפי דעתי, כמו שאמרתי לכם. אז כן, ישר יהיה לכם ריח טוב, ולא זה יעצור את הזיעה מהבית שחי. ואם כבר מדברים על מה אני מוצרט, וכאילו מנצח במקהלה, איך שאני עושה. אז המוצר השלישי שאני חושבת שחשוב, זה בעצם גם פשוט בושם. אז אני חושבת שהרבה יותר נוח, לא בושם רגיל רק לצוואר, אלא בושם גוף. אז המבשם גוף הזה הוא מביוטיקר, אני לא חושבת שאתם צריכים מבשמי גוף יקרים במיוחד, כי זה קיץ וישר אתם תסריחו שוב, אז עדיף לקחת איזה משהו זול, משהו עם ריח נחמד, וזה אחלה לעשות את העבודה שאתם לא תסריחו. ולפעמים הידיים גם מזיעות, מתלכלכות, עושות בלגן, בקיצור. אז יש לנו גם את ההייג'ל, שזה בעצם ג'ל לידיים, שבטח כולכם מכירים את זה, שזה יחד עם סבון, מים, וזה כאילו נספג ולא צריך איזה לשטוף ידיים, זה פשוט עושה זה פשוט סבון ומים בבקבוק ונעלם, ועושה ריח טוב אחרי זה. אז זה כעיקרון מנקה את הידיים, זה גורם לידיים להרגיש רעננות לגמרי, וחוץ מהגוף שלכם אתם צריכים גם לשמור על אור הפנים, שהוא גם ירגיש רענן וגם יהיה נקי, כי אתם יודעים, בקיץ השמש עושה לאור שלכם עוד יותר נזק. אז במה שאני אוהבת להשתמש זה בעצם בסבונים עם איך אומרים? ממריצים שיש בהם אנרגיה, כן? אז זה בעצם הפיור אקטיב פרוט אנרג'י של גרניה, זה בעצם ג'ל גרגירים ממריץ, אז הוא גם מסייע בהפחתת פצעים וכל השטויות האלה, וגם מיועד לאור שומני, ובעצם מוריד לך את כל השומן מהפנים ואת כל הזיעה, ואז את סוף סוף מרגישה רפרש, רעננה בקיצור. טוב, אז זה הכל. אם יש לכם גם דרכים להרגיש רעננים, רעננה, רעננות, רעננה, אם את מרעננה, תכתבי לי בתגובות למטה ותעשי לייק, סתם לא. אז בקיצור, מקווה שנהנתם מהסרטון. כמובן שאתם יכולים להירשם לערוץ שלי, כמובן הוא יהיה בקופסת המידע למטה, ולערוץ הזה של פאביוטי. אז מקווה שיהיה לכם קיץ מרענן ויום נפלא. ביי!